יום רביעי, 12/12/25. אתמול ב-11/11 הייתי בחברת חשמל, באתי לסדר כמה דברים קטנים, נתנו לי קוד להכניס אותו חד פעמי, באופן חד פעמי, וקוד קניתי גם כן רכישת קוד, ואמרו להכניס את זה, ואני פוחד שיהיה פה כסף יתרה, ואני פוחד שהכסף ייעלם לי. הנה היתרה, עשיתי גם תמונות, והנה היתרה, הנה הקוד, והנה בבקשה קבלו, יתרה, הנה בבקשה, הנה הסכום. שאני פוחד שהכסף ילך לי, שהכל יאפס, ואני מתפחד. והנה הכל מתועד, יום רביעי, 12/12/25. אתמול הייתי בחברת חשמל, 11/11, הייתי גם לפני זה, העברתי את הכל על שם הבת שלי, ואני מפחד. נתנו לי קוד, נתנו לי כמה דברים לעשות, אבל אני פוחד להכניס את הקוד, ופתאום הכל ייעלם לי, כל הסכום. תראו כמה הסכום, כמה יש לי יתרה במונה, 3,480. אני מפחד. הנה, יש תיעוד, 12/11/25, יום רביעי. הנה, אני אצלם את המונה. בבקשה, הנה. הנה. הנה יתרה. גם... הנה, הכל פה מופיע. הנה הסכום. בבקשה, הנה. אני מתקרב עכשיו עוד יותר. אני מדליק אותו עוד פעם. והנה, ואחר אתם תראו את הכל. זה לכל העוסקים בדבר, כל עובדי חברת חשמל ולכולם. יום רביעי, 12/11/25, נתנו לי קוד חדש להכניס למונה, כי עברתי את הכל על שם הבת שלי, צרכים מיוחדים, וגם קניתי קוד חדש, קוד חירום חדש, ואני פוחד שהכל יאופס לי והכל יימחק לי. הנה יתרה, הנה אני מתקרב, יתרה. בבקשה, קבלו ותראו. הנה מספר מונה, הכל בבקשה, הנה מספר, לא יודע, הקוד, לא יודע. הנה, קריאת מונה, הנה הכל מצולם. 12/11/25. אני ירדתי, מצלם את הכל, ואני לא מכניס שום קודים עד שאני מברר בחברת חשמל שהכל פה לא יאופס והכל יימחק לי. לטיפול כל עובדי חברת חשמל עשיתי גם תמונות וגם סרטון. הנה בבקשה, קבלו, הנה בבקשה, יתרה 3,480, בבקשה קבלו. הנה, יום רביעי, 12/11/25. לטיפול לכל העוסקים בדבר. הנה פעם אחרונה. הנה, בבקשה. יתרה. הנה, בבקשה קבלו. בבקשה. אני פוחד להעביר. אני פשוט פוחד להעביר את זה. פוחד שלא יימחק לי החוב, הסכום. לטיפולכם הנאמן לכל העוסקים בדבר. מצלם סרטון זה, יום רביעי, 12/11/25. תודה רבה.